פרק ט. אחר שנתבאר לך דברים אלו שראינו קודם, שהמצוות מצרפות את האדם מחומריותו, כי הן מסודרות על פי סדר שכלי. האדם הוא חומרי, אבל התורה היא סדר שכלי אלוקי, לכן המצוות לפסות את האדם מן החומרי אל השכלי. זה מה שראינו בשלושת הפרקים הקודמים. נבהר עוד השאלה הראשונה, איך יקנה ההצלחה על ידי מעשה התורה. השאלה הראשונה, מתי הייתה השאלה הראשונה? בהתחלת פרק ו. יש, זאת השאלה שם. יש מבני אדם והם אנשי חקרי לב, הולכים בדרכי הפילוסופים, חוקרים מדעתם ושכלם על כל הדברים. תמוה ביניהם מאוד בעניין המצוות המעשיות, שיזכה האדם הצלחה נצחית בעולם הנבדל על ידי המצווה שהיא גשמית. ואמרו, כי מה יועיל מעשה גשמי אל הנפש לקנות על ידי זה שתחיה נצח בעולם הנבדל במקום שאין שם מעשה גשמי? כי הוא ענתה לשאלה השנייה. השאלה השנייה הייתה, אם המצוות זה בא לחנך, איך מועילה מצווה שלא יודעים טעמה? על זה הוא ענה בריחות, אבל השאלה הראשונה הוא עוד ענה, שהפילוסופים אומרים, זאת אומרת החכמים שהולכים בדרכי הפילוסופים השואלים, כיוון שהמצווה היא גשמית, איך היא מכשירה את האדם לעולם רוחני? כי בעולם הבא אין גוף, אז איך המצווה שהיא גשמית, כשרות, ציצית, זה מכשיר האדם לעולם רוחני? איך זה מקנה לאדם נצחיות? זאת השאלה שהוא עוד לא ענה עליה. איך שור שנגח את הפרה, איך לימוד שור שנגח את הפרה, יש לזה ערך רוחני, זה אפילו על הלימוד, כל מחומר על הקיום. איך יקנה אדם הצלחה על ידי מעשה התורה שהוא גשמי? אשר הלכו בדרך חכמי המחקר והם הפילוסופים אשר זכרנו למעלה, למעלה שם בהתחלת פרק ו, ייתנו שם ותפארת אל השכל. שכל זה חשוב, על ידי השכל ועל ידי המושכלות יקנה האדם הנצחיות. הרי הנפש, הגוף לא נשאר, מה שנשאר זה השכל, זה הנפש, והנפש היא שכלית, ובלי שכל אין כלום. כלומר, אם אתה רוצה לזכות בעולם הבא, אתה צריך להוסיף שכל, הבנות שכליות.
ועשו המעשים הישרים הטובים כמו תכונה וסולם, ואת המעשים הטובים הם חושבים שהם רק מכשירים, אמצעים, הם תכונה וסולם אשר בהיגם הן מושכלות. אבל אין לזה ערך עצמי, כי אתה לא יכול להבין טוב מושכלות אם אין לך מידות טובות ומעשים טובים. אז אתה צריך, כדי להבין מושכלות, כדי להיות תלמיד ישיבה טוב, אתה צריך מעשים טובים. אבל המעשים הטובים אין ערך עצמי. ככה רב הרל מביא ביקורת על הרמב״ם בסיום מורה נבוכים. זה לשון הרמב״ם בסיום מורה נבוכים, ג' נ' ד'. החוכמה הנאמרת סתם בכל מקום, והיא התכלית, היא השגתו ידבר. להשיג את השם ידבריו, זה החוכמה, לא מתמטיקה או פיזיקה. ואלו הקניינים שיקנה האדם, מעשים טובים מידות טובות, אינם שלמות. ושמעשה התורה כולם, רוצה לומר, מיני עבודת, עבודות, וכן המידות המועילות, כל זה אין לדמותו אל התכלית האחרון, ולא ישווה בו. כלומר, מעשים הטובים, מידות טובות וכולו, אבל הם הצעות אמצעים. בגלל זה התכלית. ושמע דבריהם, באלה העניינים בלשונם, ובראשית רבה. כתוב אחד אומר, וכל חפצים לא ישבו בה. וכתוב אחד אומר, כל חפציך לא ישבו בה. כל החפצים לא ישבו בה, כל חפציך לא ישבו בה. חפצים אלו מצוות ומעשים טובים. חפציך אלו אבנים ומרגליות טובות. חפצים וחפציך לא ישבו בה. אלא כי לא זאת יתעלה המתעלל, השכל וידע אותי. גם החפצים שלך כסף, גם חפצים, כלומר מידות טובות, זה לא שווה את החוכמה. כי אם זאת יתעלה המתעלל, השכל וידע אותי. אם כן, משמע לפי דבר הרמב״ם, שהמעשים טובים במצוות הם לא שווים את החוכמה האלוקית לדעת את השם. אלא הם אמצעי. זו הביקורת על הרמב״ם. שהרבה בנים נאמרים, אפשר לקבל את הספר, מאמרי הראייה. התקפה הזאת על הרמב״ם, המהר"ל הוא לא הראשון ולא האחרון, אבל היא לא מוצדקת. זה לא מה שהרמב״ם אמר. אולי זה מה שאפשר להבין, אבל זה לא מה שהוא אמר. יש הרב זאב יעבץ, כתב
ספר רחוק, לא זוכר את השם, על ההיסטוריה של ישראל ולגדולי עולם, ובין השאר על שיטתו של הרמב״ם, וגם הוא מביא את הביקורת הזאת על הרמב״ם, שהרמב״ם הרים על נס את ההשכלה, השכלה אלוקית, כמובן לא השכלה מתמטיקה, השכלה עליונה. בעמוד 108, במראה הראייה, הרב קוק מגן, ומה שהעריך הרב המחבר, כלומר הרב זאב יבס, לעומת שיטת הרבי זאב יבס בספרו תולדות ישראל, זה שם הספר, ומה שהעריך הרב המחבר לקבול על רבינו הרמב״ם שנאצלה האצלה, השפעה, שנאצלה על מורה הנבוכים מן הפילוסופיה היוונית. הוא הושפע מהפילוסופיה היוונית להחליט שהמידות הטובות והמעשים הטובים לא נחשבו בעיניה. לא נחשבו בעיני הפילוסופיה היוונית, ומתוך כך על הרמב״ם אין הדבר כן כלל. זה לא מה. מה חושבים פילוסופים היוונים? זה לא מעניין אותנו כרגע, אבל מה חושב הרמב״ם? כי החתימה של המורה בפרק נ"ד לשלישי, מה שקראנו עכשיו, הרי אומרת מפורש שהחוכמה מוכרחת להיות בצורה כזאת שהיא תביא לעשות את כל המעשים בפועל על פי דרכי השם יתברך, שהם התוכן של כל המעשים הטובים וכל סדרי התורה והעבודה. לא שהמעשים הטובים והמצוות הם הכנה להשכלה, אלא הם תוצאה של ההשכלה, וההשכלה חייבת להיות השכלה כזאת שמביאה לזה, אם לא, היא לא השכלה. וכדי להוציא אותנו מידי הטעות הזאת, שלא נחשוב שהעיקר היא, הוא, רק החוכמה לבדה, ואפילו החוכמה העליונה האלוקית, ולא השגחה על המעשים בפועל. כמו שהיו באמת בין חכמי יוון כאלה שחשבו כן בפילוסופיותם, כלומר היו פילוסופי יוון כאלה וכאלה, אבל זה לא מה שמתחיל אותנו, כתב רבינו, כלומר הרמב״ם בעצמו ידע שיחשדו אותו על כך. כתב רבינו בחתימת ספרו המורה בלשונו הקדוש, אחרי שפירש את הפסוק אל יתעלל החכם בחוכמתו. אחר שזכרנו זה הפסוק, מה שכולל מניינים הנפלאים, וזכרנו דברי חכמים עליו, נשלים כל מה שהוא כולל, וזה שלא הספיק לו במה בזה הפסוק לבאר שהשגתו יתעלה לבד מהנכבדה בשלמות, כי לא כתוב וזאת יתעלה למתעלה להשכל ולדעתי נקודה, אז קושיה. אבל זה לא סוף הפסוק, הפסוק ממשיך לבאר שהשגתו יתעלה לבד היא הנכבדה שבשלמויות, כי לא הייתה זאת כוונה, היה אומר כי זאת יתעלה למתעלה להשכל ויודע אותי והיה פוסק דבריו, או היה אומר השכל ויודע אותי כי אני אחד, שזה השכלה אלוקית, או היה אומר כי אין לי תמונה, כל זה הרמב״ם, או כי אין כמוני, או מה שדומה לזה, אבל אמר שאין להתעלל רק בשגתו בידיעת דרכיו ותואריו,
השגתו. אבל מה זה השגתו? האידאה לדעת את השם, מה זה לדעת את השם? דרכיו ותואריו. רוצים לומר פעולותיו. כמו שביארנו באומרו, הודיעינה לדרכיך. הוא ביאר לנו בזה הפסוק שהפעולות האין שראוי שיוודאו ויעשה בהם הם חסד, משפט וצדקה. זה המשך הפסוק. כי בזאת יתעלל המתעלל, כי אני השם עושה חסד, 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 משפט וצדקה בארץ. זה נקרא לדעת את השם. כמובן צריך גם לדעת שהשם אחד ואין לו גוף ואין לו דמות הגוף, אבל זה לא הנושא של הפסוק הזה. והוסיף עניין אחד צריך מאוד, ואומרו בארץ. חסד משפט וצדקה בארץ, לא בשמיים, אשר הוא כותב התורה. זה המטרה של התורה, ולא כמחשבה, כמחשבת ההורסים שחשבו שהשגתו יתברך קלטה אצל גלגל הירח, ושארץ הוא מה שבא נעזב, עזב השם את הארץ. לא נכון, אינו, רק כמו שבר לנו על ידי אדון כל החכמים, כי לך השם הארץ, יאמר שהשגחתו גם כן בארץ כפי מה שהיא. השם עושה חסד משפט צדקה בארץ. זה לדעת את השם. כפי מה שהשגיח בשמיים, כפי מה שהם ואומרו, כי אני השם עושה חסד משפט צדקה בארץ. ורק המשלים העניין במה. כי באלה חפצינו השם. זה המשך הפסוק. לדעת את השם, זה לדעת שהשם עושה חסד משפט צדקה. שתיים, בארץ. כי באלה חפצתי. אם לא, אתה לא יודע את השם. לא הבנת כלום. כמו שביארנו ב-13 מידות, כי הכוונה לדמות בהם ושנלך על דרכם. אם כן, הכוונה אשר זכה בזה הפסוק הוא ביאורו ששלמות האדם אשר בו יתעלל באמת ולהגיע להשגות השם כפי יכולת, ולדעת השגחתו בברואיו ומציא אותם וניגוע אותם איך הוא, וללכת אחרי השגה היא בדרכים שהתכוון בהם תמיד לעשות חסד משפט וצדקה בארץ. מה לזה לדעת את השם? לדעת שהוא עושה חסד משפט וצדקה? לא, לדעת שהוא עושה חסד משפט וצדקה בארץ. ובאלך חפצינו השם. אם לא, אתה לא הבנת, אתה לא מכיר את השם. זה חלק מהכרת השם, לדמות בפעולות השם, כמו שבאנו פעמים בזה המאמר. זה מה שראיתי לסומו בזה המאמר, ממה שיחשוב שהוא מועיל מאוד אחר יוצאו, עד כאן לשון רבינו שם. אומר הרב קוק, ואחרי דברים נשגבים כאלה, הדבר המגמה המעשית במידות הטובות, שהן אומנם מחוברות בתחתית המעלה, נמדת השם יתברך ותארתה. זה לא שני דברים, זה דבר אחד. לדעת את השם זה להתנהג במידותיו. המהר"ל אומר, הרמב"ם אומר שזה הכנה. ההתנהגות במידות השם זה הכנה לדעת את השם, לא. ואני אמרתי בהתחלה זה תוצאה, לא. זה אחד. לדעת ולקיים. יש דוגמה לזה. בספר התניא, פרק א' או ב', שלדעת את השם. זה דבקות בשם. כמו אדם ידע חווה אשתו. מה, הוא ידע שיש לו אישה? לא, דבק. ודבק באשתו. אתה דבק בשם. איך אתה דבק בשם? דבק במילותיו. יש עוד מקום לומר על רבינו הגדול שלך אחרי חוכמת יוון, ששמה את המעשים הטובים ואת המידות לטפל קל, במקום שרבינו אומר מפורש שהם הינם המגמה של החוכמה ושאין לה השלמה מבלדם, שזאת היא באמת תמצית חוכמת ישראל ותארתה על פי התורה עומדת בפינה זו בניגוד לחוכמת יוון. חוכמת יוון לדעת, אנחנו לדעת ולקיים. אחר כך הוא אומר גם האמירה
שהיווני, הפילוסופי היווני, מבטל את תוכן המעשי, זה לא משפט ישר. יש פילוסופים כאלה, יש פילוסופים כאלה, אבל זה לא הנושא שלנו. גם הרמב"ם אומר, בהקדמתו, פרק חלק, מה עדיף? אדם חכם, למידות טובות, או אדם לא חכם, למידות טובות. הוא אומר, אדם לא חכם, למידות טובות. כי אם יש לו מידות טובות, הוא חכם. ואדם חכם בלי מידות טובות, הוא לא חכם. הוא מביא פסוק שהחוכמה שאני חוכמת מה שווה החוכמה הזאת. זה לא שווה כלום, החוכמה הזאת. אז דברים כל כך מפורשים ברמב״ם. אז מה המהר"ל כועס עליו? אמנם הוא לא כתב למעלה שזה הרמב״ם. הוא אמר חכמי המחקר שזכרנו למעלה. לא אמר שם, אז אולי הוא לא התכוון לרמב״ם. אנחנו יודעים שהתכוון לרמב״ם. ממקומות שונים. אמנם במקום אחר הוא מזכיר בהקדמה השנייה של גבורות השם, הוא מזכיר את הרלב"ג וקורא לו חכמי עמנו שחוקרים, אבל זה בהקשר אחר. באופן פשוט פה הוא מתכוון הרמב״ם, אבל זה לא מה שהרמב״ם אמר. אז למה הוא אומר ככה? במלחמה צריך להעצים את המלחמה. זה נכון שיש הדגשות ברמב״ם, יש הדגשות בכלל. אותה התקפה שהמצוות והמעשים הטובים הם רק אמצעים, אותה התקפה אפשר על ספר מסילת ישרים. ספר מסילת ישרים אומר דבר כזה. פרק א', האדם לא נברא אלא להתענג על השם ולענות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים למצוא. ומקום העידון הזה באמת הוא העולם הבא, כי הוא הנברא בהכנה מצטרת אל חטא לדבר הזה. העולם הבא בנוי בשביל העידון, בעולם הזה לא כל כך. ומה שאמרו זכרונו לברכה, העולם הזה דומה לפרוזדור בפני העולם הבא. והאמצעים, אמצעים, המגיעים את האדם לתכלית הזה, הם המצוות אשר ציוונו עליהם האל יתברך שמו. ומקום עשיית המצוות הוא רק בעולם הזה. על כן הוא שם האדם בעולם הזה תחילה, שעל ידי האמצעים האלה המזדמנים לו כאן, יוכל להגיע אל המקום אשר הוכן לו, שעולם הבא, לרבות שם בטוב, בטוב אשר קנה לו על ידי אמצעים אלה. ומה שאמור זכרונו לברכה, היום לעשותם ומחר לקבל שכר. אז יוצא פה שהמטרה היא להתענג על השם, והמצוות הם רק אמצעים. המהר"ל אומר, מתקיף הרמב״ם, המטרה היא ההשכלה האלוקית והאמצעי זה המצוות. הוא אומר, המטרה להתענג על השם והאמצעי זה המצוות. גם זה מעצבן. תשובה,
אבל מה זה להתענג על השם? אותה תשובה. כמו מה זה להשכיל שהרמב״ם אומר. אגב, שכחתי את ההוכחה הכי חזקה. איך קוראים לרמב״ם? איך רמב״ם קורא להלכות מידות טובות? הלכות דעות. למה הלכות דעות? למה לא הלכות מידות? כי צריך לדעת. לדעת. לדעת שצריך לעשות חסד. לדעת. לא, זה בדיחה. לדעת כל כך חזק שאתה עושה חסד. זה הבדל, אומר הרב קוק בספרו שמונה קבצים קובץ א' בהתחלה עם הנצרות. הנצרות אמרה להאמין וזהו. ואנחנו אומרים להאמין ולקיים. דוגמה, אומרים הנוצרים, מי שנותן לך סתירה אחת תוך שיטה דרך השנייה. אבל זה בלתי אפשרי. אדם נורמלי לא יעשה את זה. ישעיהו כן. גבי נתתי למקים, לחיי, למורדים, משהו כזה. אבל אדם רגיל הוא לא יכול לעמוד בזה. מותר בפי הלכה להחזיר מכות. צדיק הוא לא מחזיר מכות. אבל הושיט לחי השנייה, מי יעשה את זה? אז מה הם אומרים דבר כזה? לא, זה לא לקיים. זה לדבר. לדבר שכך היה טוב וראוי. אבל הם לא מתכוונים שנעשה. אבל מה שכתוב בשולחן ערוך זה שנעשה. פעם אמרתי למישהו כזה ליברלי, זה כתוב בשולחן ערוך. הוא אומר, מה שכתוב בשולחן ערוך זה לא בשביל לעשות, זה בשביל ללמוד. מה? המצאה חדשה. כל יום שומעים המצאות חדשות. זה להשכלה כללית. לא נכון. זה לא להאמין. זה להאמין שזה יפה. לא נכון, זה לקיים. לכן, מה שאמר הרמב״ם אומר הלכות דעות, זה דעות שבאות לידי קיום. אם לא, זה לא נקרא שאתה יודע. אותו דבר. הרמח"ל אומר, יש להתענג. אבל מה זה להתענג? הוא אומר, כי השלמות האמיתית הוא רק הדבקות. יש לו מילה נרדפת להתענג, דבקות. והוא מה שדוד המלך אמר, אני קרבת אלוקים. עוד הגדרה שנייה, שלישית, קרבת אלוקים. אז, ומה זה דבקות? ומה זה קרבת אלוקים? שישתדל להידבק בו, יתברך, בכוח המעשים שתולדתם זה העניין, והם הם המצוות. איך אתה דבק בשם? אני יודע שאתה מנגן עם גיטר עשיר? לא. המצוות זה הדבקות בשם. אם לא, לא הבנת מה זה דבקות בשם, או שהבנת באופן מודרני. מה זה דבקות בשם? חוויה כזו. זה דבקות בשם. לא נכון. דבקות בשם זה המצוות. אבל כתוב אמצעים. ודאי זה האמצעים. אין לי דרך אחרת לדבק בשם. אבל זה לא שזה מביא דבקות בשם. זה דבקות בשם. אז הרמח"ל צודק שהוא קורא לזה אמצעי. לא אמצעי במובן דבר תפל. לאכול זה אמצעי כדי שיהיה לי כוח ללמוד, אבל אין ערך עצמי. לא. זה אמצעי שהוא מחובר עם המטרה. אז אנשים לא הבינו מה שכתוב שם. גם אנשים לא הבינו מה האידיאל. זה להתענג על השם? זה אגואיסטי. לא. צריך לקיים מצוות בשביל לעבוד את השם. לא כדי להתענג. מה, אז אתה אומר, אם האידיאל הוא להתענג, אז זה פרויד. זה פרויד שהחיים זה כדי להתענג.
אז אני להתענג על זה ולהתענג על השם. מה? קושי על הרמח"ל? אני שמעתי אנשים אומרים. זה פרויד. אורות הקודש. ג' קס"ז. כשאנו מתחילים במסילת ישרים ללמוד שיסוד החסידות הוא שאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו, שזהו התענוג האמיתי בעידון הנסרי, נסלד החוש המוסרי שלנו מפני האגואיסמוס ואהבת התענוג שביסוד זה, וטובים אנחנו יסוד יותר טהור ונקי משום תערובת הנאה. אז הקושיה הזאת היא כל כך חזקה. תירוץ ראשון, תירוץ שני, תירוץ שלישי, תירוץ רביעי, תירוץ חמישי, תירוץ שישי, תירוץ שביעי, בנויים אחד, זה לא מקבילים, יותר עמוק, יותר עמוק, יותר עמוק, יותר עמוק בתירוץ הזה. לא נקרא את הכל. הדבקות בשם וההתענגות על השם זה הטוב, זה עבודת השם. כל זה הוא מצטט מהרמח"ל. זה השיא של עבודת השם, זה השיא של התשוקה האידיאלית. גם אם אדם מקיים מצוות בלי להתענג על השם, זה גם שווה. אבל זה לא אידאל. משל, אשתי היקרה, נכון אני בעל טוב, כן. נכון אני שוטף כלים, שוטף רצפה, שוטף תינוק, נכון. עושה הכל בשבילך, נכון. אבל אני לא מאוהב בה. אני מאוהב בשכנה. אבל אל תטעי. אף פעם לא עשיתי שום דבר עם השכנה. אפילו לא דיברתי. אפילו לא הסתכלתי. איך אני? איך אתה? לגלגל אותך בכל המדרגות. כלומר, לי אתה משלם מס של מעשים, אבל הלב שלך במקום אחר. שיחה ב', ריבונו של עולם, נכון, אני מקיים מצוות, לומד תורה, הכל הכל, כן. אז תדע לך שאני לא אוהב אותך. זה לא מענג אותי כל זה. מה שמענג אותי זה עוגות, הבנות בסניף, לא יודע מה. אבל אל תהיה הקדוש ברוך הוא. אני לא אוכל עוגות. ולא פוגש את הבנות בסניף, איך אני לא נגלגל אותך על המדרגות. אבל זה עבודת השם העליונה. שהוא מתענג בדברים אחרים ולא מתענג על השם. זה מה שהרב קוק פה מסביר, בלי המשל של המדרגות. אז גם פה לא לטעות. זה טעות לפעמים. המילה אמצעי, יש לה שני מובנים. לפעמים אמצעי זה פעולה שהיא דרך להגיע למשהו. ואם אפשר לדלג על הדרך, מה טוב. אמצעי ללכת על הישיבה זה לקחת אוטובוס שעה. אבל אם אני אמצא מטוס חצי דקה, יותר טוב. או שאני יכול לישון בישיבה, יותר טוב. אם אני יכול לוותר על האמצעי, יותר טוב. וגם האמצעי, אני מצמצם אותו למינימום. ולפעמים, האמצעי זה במובן שזה מה שאני יכול לעשות. כי זה לא ייפול לי מן השמיים. זה מובן אחר של אמצעי. משל, העולם הזה, טרקלין, פוזדור, העולם הבא, טרקלין,
העיקר זה התרגיל, לא הפרוזדור. ואם אני יכול לדלג על הפרוזדור, איך? להתאבד. זה מטורף לי, לא? אבל זה רק פרוזדור. לא! זה פרוזדור של הטרקלין. זה לא משחק מחשב. אתה הולך לפרוזדור, מגיע לחוזר והפרוזדור, לינק צריך להגיד פלאפ, ואתה בטרקלין. ואין קשר בין הפרוזדור לטרקלין. לא! הפרוזדור הולך ומתחבר לטרקלין. רבין הרב ציוד אומר ככה, מיליוני הפלואורסנטים שבטרקלין הם מאירים בפרוזדור. הפרוזדור הולך ונעשה טרקלין. זה בספר הזוהר. העולם הבא, העולם ההולך ובא. העולם הזה נעשה יותר עולם הבא, יותר עולם הבא, יותר עולם הבא. אין כלומר הכשר מצווה? אי אפשר, זה לא, לא, כי גם הכשר מצווה זה לא מצווה. ואם אני יכול לוותר על הכשר מצווה, אני מוותר. לזרוע זה הכשר מצווה שיהיה לך מצה. אבל אם אני יכול להשיג מצה בלי לזרוע, ואני צריך לזרוע. סוכר זה לא מברכים על בניית סוכה. הירושלמי, זה כן. הירושלמי, כן. ועל עשייה ציצית, הירושלמי. כי אין דרך אחרת שיהיה לי ציצית אלא עשייה ציצית. אז זה בספר אורות, התשובה, פרק לא זוכר וב, שיהיה טעם העץ כטעם הפרי. ככה הקדוש ברוך הוא רצה. בינתיים. לפרי יש טעם, לעץ אין טעם. לעתיד לבוא, טעם העץ כטעם הפרי. כלומר, האמצעים נתנסים לאור של המגמה. אני לא זוכר את הסגנון, משהו כזה. שהאמצעים מקבל ערך של מטרה. זה גם בשמונה פרקים, פרק חמישי, שמעשיך לשם שמיים. אם אני אוכל כדי שכוח לעבוד את השם יושב על השם, זה בעצמה עבודת השם. אבל יש מדרגה יותר גבוהה מזה. זה מובא בספר מוסר אביך, בפרק שנקרא, שוכחתי את השם. מה? לא. פרק אחר שנקרא. שהאמצעי הוא עצמו המטרה. העלאת ניצוצות. זה לא מוסר אביך, זה נדות הראייה. העלאת ניצוצות. אז יש פרק שנקרא העלאת ניצוצות. זאת אומרת, הניצוץ, העלאת ניצוצות. כמו שיש ניסוצות באכילה החינם ובכל פעולה נפולת האדם, בכל ובכל. אבל זה עבודה גבוהה מאוד על הניסוצות. זה לא מעשה חדש שם שמיים. מעשה שם שמיים, אומר הרמב"ם, יש קודש, יש חול, יש חול שמשמש את הקודש. זה נקרא מעשה חדש שם שמיים. אבל עלת ניצוצות, הניצוץ הוא בעצמו נעשה קדוש. זה מסילת ישרים, פרק כ"ו, קדושה. כהנים אוכלים ובנים מתכפרים. כלומר, אכילה היא בעצמה עבודת השם. איך אכילה עבודת השם? מה זה איך? אתה מוכרח לומר. מה, כהנים אוכלים את הקורבנות? שיהיה להם כוח לעבוד את השם, שיוכלו סנדוויצ'ים. לא, אכילת הקורבנות היא עבודת השם. פה אתה לא יכול לומר זה אמצעי, זה העבודה. חלק אכילת המזבח, חלק אכילת המביאים בשלמים, וחלק אכילת הכהנים, זה עבודת השם.
אבל איך אכילה היא עבודת השם? הרי זה רק לשים אוכל בפה. נו, בספר דרך מצוותיך של האדמו"ר האמצעי, הוא מסביר את זה 100 דפים. כהנים עורכים בעלים מתגברים. אני אומר, מסילת ישרים זה גם מעלת הצדיקים העליונים, שאכילה עצמה היא עבודת השם. אז שוב, זה לא הכשר מצווה, זה מצווה. וכל מעשיך לשם שמיים, זה לא בדיוק הכשר מצווה. אני אפילו אומר הרמב״ם, לומד גמרא, כואב לי הראש. הולך למרפסת, נשם אוויר צח, 2 דקות, חוזר ללימוד. זה לשם שמיים. אבל הכשר מצווה, אני לא יכול לעשות אחרת את המצווה. לפי רבי אליעזר, מחללים שבת על הכשר מצווה. אין הלכה כמותו, אבל כך הוא אומר, שמכינים פחמים, שורפים עצים בשבת. להכין פחמים, להכין הזמן לעשות ברית מילה. אין הלכה ככה. אלא אין לך, אין לך, ברית מילה תדחה. אבל זה הכשר מצווה שאי אפשר לעשות את המצווה בלי זה. אי אפשר. בנתון הזה, שאין לו הזמן. תיאורטית, אפשר בלי. אפשר שיהיה לי סוכה בלי לבנות סוכה. איך? מצאתי סוכה בנויה. איך מצאת? סוכת גויים. זה כשר. בתנאי שהם עשו לסקר. אתה מוכר לי את הסוגה? הגוי? כן, אז גמרנו. יש אפשרות לעקוף כשר מצווה. ציצית אי אפשר שגוי יעשה ציצית. כי זה חייבים לעשות את הציציות לשמה. גם את המצות צריך לעשות לשמה. המחלוקת היא האם צריך קצירה לשמה, תחינה לשמה, מאיזה שלב צריך שיהיה לשמה. הלישה ודאי צריך להיות לשמה. לפני כן זה מחלוקות גדולות, יש גם מכונות לעשות מצות, יש גם מכונות לעשות ציציות, אבל לא משנה, אני לוחץ הכפתור, לשמה. אבל זה עדיין הכשר מצווה. זה... אם עשיתי מצות, עשיתי, עבדתי חודשיים ובסוף לא אכלתי. אז יש שום דבר. אבל יש העלאת ניצוצות. זה לא מדרגה שלנו. בספר התניא הוא אומר, אם באים לך מחשבות בתפילה, מחשבות חול, מחשבות אחרות, בתפילה ולימון, אל תנסה לעלות ניצוצות. אל תהיה כמו הטיפשים שמעלים ניסוצות. אם הוא אומר, הם טיפשים. זה מה שהיו טיפשים. טיפשים זה... הוא קורא להם טיפשים, זה גדולי החסידות. הוא אומר, אתה לא יכול לעלות ניסוצות של עצמך, רק של אחרים. אם מישהו נפל בבור, ואני מחוץ לבור, אני מושה אותו מן הבור. אבל אם אני נפלתי בבור, אני לא יכול להוציא את עצמי מן הבור. לכן משה רבינו לא נקרא מושה, זה לא הוא אומר, ספרים אחרים, אלא משה. אבל פי שהוא מושה, נכון, אבל ביתיה הבינה שאדם הזה שמושה, הוא לא רק מושה, מוסה, הרבי, הוא לא רק מוסה, הוא משה, והוא משה אותנו, כן, מי רצה לשמוע? רק הסוכה, שגוי מושם את הסכך לפני זה גם? לא. צריך לעשות, לא צריך לעשות לפי הסדר. כי אחרת זה לא נקרא סוכה. סוכה זה... לא, אחרת זה תעשה ולא מן הנשוי. כי הגדר של סוכה זה ששמים גג על דפנות. אני נעשי סתם גג באוויר, זה לא נקרא סוכה. הגדרה של סוכה. והגדרה של סוכה מן הצומח ולא פלסטי. והגדרה מן ה... יש הרבה הגדרות. זה אחד מן ההגדרות. גם אם זה לא לשמה. נכון.
והוא לא עשה את הסוכה לשם סוכה, אבל הוא עשה את הסוכה לשם סכך. יש חמישה סוגי סוכה, גן בח, גויים, או אני עושה לעצמי סוכה, בשדה, כי אני עובד בשדה, עושה סוכה. בסדר, לא. לא לשם סוכה, אלא לשם סכך. טוב, כן. אבל אולי זה אחד התשובות של הרב קוק, אבל יכול להיות שהרמח"ל בנושא הקשרים דיבר בהתחלה שמתענק זה למישהו מוטיבציה בהתחלה, בתחילת הדרך. זה לא ה... זה אפשר לומר, אבל זה לא מה שהרמח"ל אומר. כי הוא אומר, זה לא ראשית הדרך, זה סוף הדרך. זה בעולם הבא. זה לא ראשית הדרך. וגם, רק בחסידות, שזה מדרגת יחידים, הוא קצת מדבר על התענית. אבל אתה לא, לא נראות סוף מדת החסידות. הוא בעצמו אומר שהמקום לזה, נברא להתענג על השם, זה הוא בעולם הבא. אז זה סוף הדרך, לא התחלה. טוב. כן. אז אפשר אולי להחמיר קצת במצוות שיעזרו לי לקיים את המצוות? מצוות שיעזרו לקיים את המצוות. להחמיר קצת כדי, או לעשות את זה מידת חסידות, כדי שזה יעזור לי לקיים את המצווה עצמה. שאם אני אעשה את החסידות, אז המצווה עצמה, אני לא ייתן לי מוטיבציה לעשות את המצוות. אתה אומר שאדם, אם הוא לא מחמיר, אין לו מוטיבציה, אם הוא מחמיר, יש לו מוטיבציה. כי הוא מתלהב. טוב, זה מה ששאלו, אבל אי אפשר לבנות על זה. כי מי שמתלהב, התלהבות זה בא, התלהבות זה הולך. אבל יכול להיות, לא אמרנו שלא. הרמב״ם אומר בהקדמה לפרק חלק, ילדים קטנים, תקבל סוכריה, תקבל כבוד, תקבל זה, תקבל ציון טוב. לא מה שהוא אמר, ראשית הדרך. אפשר ראשית הדרך, אבל אי אפשר לבנות על התלהבות. כי התלהבות באה והתלהבות הולכת. אין מה לעשות. לא. לכן אי אפשר לומר, אני אחמיר כדי להתלהב. טוב, אם כן, נסיים בכל זאת את הפסקה. סולם, ומזה הסולם נפלו. הוא מתקיף. ואנחנו תלמידי משה רבינו עליו השלום. זה ביטוי הרבה פעמים אצל המהר"ל. הם אומרים, הפילוסופים, החוקרים, ואנחנו תלמידי משה רבינו. פעם הוא אומר, אנחנו בני אברהם יצחק יעקב, בני אברהם, תלמידי משה רבינו. קמנו ונתעודד על ידי תורת השם ומצוותיו. והעיקר אשר הביאם לזה שהיה רחוק מהם שיהיה מעשה הגשמי, הצלחת הנפש הנבדל. איך מעשה גשמי יכול לרומם את הנפש הנבדלת מן הגוף? ולכן עזבו את המעשה אדם ונשענו על השכל. טוב, ערכנו קצת כדי להגן על הרמב״ם, כדי להגן על מסילת ישרים. מה זה על הפילוסופים? כדי להגן. זה מי שנוע לשכל, זה לא... זה הפילוסופי, אם אומר הרב קוק, יש כאלה ויש כאלה. אבל הרמב״ם, לא. הרמב״ם, קראת הוא הרב. טוב.